בעזרת השם היום נלמד קצת את העניין של הימים שאנחנו נמצאים, שזה ימי ספירת העומר. נתבונן קצת בעומק הדבר מה המשמעות של הימים האלה, שהבן נוערי אומר שהימים האלה משפיעים על כל השנה, על כל המהלך של האדם במשך כל השנה. אפשר לזכות על ידי שקצת נלמד מה המשמעות של הימים האלה. יש שלושה זמנים שאנחנו נמצאים בתוכם, שהזמנים האלה הם מהלך כללי בחיים של האדם שהם כל הזמן קורים. והימים האלה, השלושה זמנים או שלושה מצבים, זה פסח, ספירת העומר וחג השבועות. זה מהלך שזה קורה במיוחד בימים האלה, אבל למעשה השלושה שלבים האלה מלווים אותנו בכל ימי חיינו. מה זה השלושה מצבים האלה? ההתחלה זה פסח. מה העניין של פסח? פסח זה יציאת מצרים, ורבנו ארי כותב שמצרים זה לשון של מצרים. כל אחד מאיתנו באיזושהי בחינה, לכל אחד יש בחינה אחרת, נמצא במצרים. מאיזה מצרים? הנפש נמצאת במצרים. מצרים זה גבולות של היצר הרע. כל אחד מאיתנו יש לו בחינה שהוא נמצא בתוך היצר הרע. אומר רבנו ארי הקדוש, שהאדם לא יכול לצאת בכוח עצמו בשום פנים ואופן ממיצרי היצר הרע. כשאדם נמצא בתוך מציאות שהוא קשור עם היצר הרע, אז אין לו את הכוח הרוחני, אין לו את הכוח הפנימי להשתחרר מהיצר הרע. היצר הרע יש לו כוח גדול מאוד. הכוח הזה, זה מה שחז"ל קוראים למושג שערי טומאה. מה זה שערי טומאה? שערי טומאה, שהיו במצרים, עם ישראל, במ"ט שערי טומאה, והיום אנחנו נמצאים כבר יותר ממ"ט שערי טומאה, אנחנו נמצאים ב-50 שערי טומאה, כל אחד לפי הבחינה שלו. מה זה נקרא שערי טומאה? שערי טומאה זה נקרא מידת התקשרות של הנפש עם תאוות, עם תאוות העולם הזה ומידות לא טובות. ככל שאדם יש לו יותר תאוות, יותר קשור עם העולם הזה, הנפש מתקשרת עם התאוות, עם מציאות העולם הזה, והאדם לא יכול להתגבר על זה ולשחרר את הנפש. וזה מה שהיום יש לזה מושג, יש לזה מושג, שקוראים לזה, משתמשים בזה. לשער החמישים היום יש מושג מודרני. מה זה המושג הזה? התמכרות. מה זה התמכרות? המושג התמכרות, מה זה אומר המושג התמכרות? המושג התמכרות אומר שאדם קשור עם איזשהו דבר, והדבר הזה הוא כל כך קשור איתו, גם אם הוא מחליט שהוא לא רוצה להיות קשור עם הדבר הזה, הוא כבר לא יכול. זה יותר חזק מההחלטה של האדם. וההתמכרות זה למעשה מידת התקשרות הנפש עם איזשהו דבר. זה היום אנחנו מכירים את זה בסמים. סיפר לי, כמו שהזכרנו את זה, סיפר לי איזה פסיכולוג, שהיום יש בעיה של התמכרות יותר חזקה, לאינטרנט. יש אנשים שקמים ב-6 בבוקר, מודה אני לפניך, לוחצים על המחשב, הרי אני מקשר את עצים עם כל האתרים, ב-12 בלילה אתה מוצא אותם קמים מהכיסא. והם לא יכולים להתנתק מזה, בשום פנים ואופן. אז זה נקרא שערי טומאה. זה שהאדם בנפש מקושר עם היצירה. הוא לא יכול לצאת מזה. באדם, אף אחד, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, לא יכול לנתק את הנפש שלו, לא יכול לנתק את עצמו מהמקומות שבו הוא נמצא. אבל גם הקדוש ברוך הוא יודע שאנחנו לא יכולים להתנתק, וזה נקרא הסוד של יציאת מצרים. הסוד של יציאת מצרים זה שהקדוש ברוך הוא נותן סייעתא דשמיא מיוחדת, אור רוחני מיוחד יורד על האדם, לכן רבנו אמר שלא להתייאש. כי האדם, למה האדם מתייאש? האדם מתייאש כי הוא אומר, אני מזהה בתוכי, ניסיתי, הרבה פעמים ניסיתי, אני לא יכול, אני לא מסוגל בשום פנים ואופן להיפרד מהמציאות שבה שאני קשור אליה. אז הרבנו אומר, אל תתייאש. למה לא? מכיוון שיש מהלך כזה שזה לא בא מכוח האדם. האדם מכוח עצמו באמת, כן, תתייאש, מעצמך תתייאש. אתה יכול להתייאש מעצמך. אדרבה, לפעמים גם צריך להתייאש. לעצמך תתייאש, אבל אל תתייאש מהרחמים של הקדוש ברוך הוא. כי יש כזאת בחינה, והעבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני השם. ומה זה העבור בארץ מצרים? הקדוש ברוך הוא מוריד אור רוחני מאוד מאוד גבוה, מאוד גדול,
ובכוח האור הזה האדם בורח ממצרים, בורח מהמצרים שלו. וזה, זה נקרא האור ועשיית הדשמיה של פסח, של יציאת מצרים. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שכל אחד מאיתנו נמצא במצרים. מצרים הפרטית של כל אחד מאיתנו, המיצרים של כל אחד מאיתנו, ומדי פעם בפעם יש סייעתא דשמיא מיוחדת, פתאום יורד אור על האדם, והאדם אז מקיים, ושכני אחריך ונרוצה, הביני המלך חדריו. הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו, מוציא אותנו ממצרים. אבל יש בזה כלל גדול מאוד, כמו שכתוב בספרים, זה לא נמשך כל הזמן. אם האור הזה היה נשאר אצלנו כל הזמן, אז בעצם לא, לנו לא היה עבודה. הכל הקדוש ברוך הוא היה עושה. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו, אנחנו נצא בכוח עצמנו. הוא רוצה מאיתנו את ההשתדלות שלנו ואת העבודה שלנו. לכן מה הוא עושה? מה קורה? אחרי שאדם בורח, אדם היה במציאות מסוימת, הוא ברח מהמציאות הזאת. הוא השתחרר ממנה. אחרי כמה שעות, אחרי כמה ימים, אחרי כמה חודשים, כל אחד לפי התיקון הפרטי והמיוחד שלו, הקדוש ברוך הוא לוקח ממנו את האור הזה. לוקח ממנו את האור הזה, לכן אומר רבנו אריה הקדוש, שעם ישראל יצאו ממצרים, הם יצאו בכוח הערה ניסית, זה היה אור של נס, זה היה אור מאוד גבוה, כל עם ישראל רץ אחרי העמוד הענן, שם היה התגלות שכינה, וכל עם ישראל רץ למדבר. כמה זמן זה נשאר? אומר רבנו אריה, 24 שעות. יצא יום טוב של פסח, איך שיצא יום טוב של פסח, האור הזה הסתלק. כשהאור מסתלק, מה קורה? מה קורה לנו? פתאום אנחנו נופלים, חוזרים פתאום לצמצומים. פתאום אנחנו חוזרים לניסיונות, לקשיים. רבנו אומר שבשעה שיש לאדם את האור הזה, אז הוא אומר, אתה יודע, הוא אומר לחבר שלו, זו שיחה שרבנו אומר. הוא אומר לחבר שלו, אתה יודע, פעם בהיסטוריה היה לי יצר הרע. הוא חושב שזהו, זה כבר היסטורי וזה כבר התבטל, זה כבר לא יהיה יותר, אדם כבר שכח, מהר מאוד שוכחים. מהר מאוד שוכחים. אז אומר רבנו ארי, זה לא כך. עכשיו אתה שוכח, אבל עוד מעט האור הזה ילך, ופתאום אתה חוזר למצרים, אתה חוזר למיצרים. אבל אם זה היה אותו דבר כמו שהיה לפני היציאה, אז לכאורה לא הרווחנו שום דבר, אז חזרנו לאותו מצב. אומר, מסביר רבנו ארי הקדוש, שאומנם האור הסתלק, אבל נשאר בתוך לב האדם, נשאר, זה נקרא זיכרון, רשימו. נשאר לו רושם של האור הזה. ואז מתחיל המלחמה וההתמודדות של האדם. מתי עיקר העבודה שלנו, מתי עיקר ההשתדלות שלנו, זה בשעה שהאור מסתלק. מה שיצאנו ממצרים, ובדור שלנו אנחנו רואים את זה, כי כל בעל תשובה זה יציאת מצרים. כל יציאה מהמצרים. אף אחד בעולם לא יכול להוציא את עצמו בכוח עצמו מהמקום שבו הוא היה. אין כזה דבר. זה היה סייעתא דשמיא, אור ירד על האדם, פתאום האדם ברגע אחד משנה את כל החיים שלו ורץ קדימה, והוא בכלל לא מבין איך אחרים לא רצים קדימה. אבל אחרי כמה זמן זה פתאום מסתלק. ואז מתחילה העבודה של האדם. כי עד אותו רגע זה לא אנחנו עשינו את זה, זה הקדוש ברוך הוא עשה את זה. אבל בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה את העבודה שלנו, האור הזה מסתלק, ואז מתחילה המלחמה של היצר הרע איתנו. אבל יש הבדל מהמצב שהיינו קודם שהיה לנו את האור הזה למצב עכשיו. ההבדל הוא שיש לנו עכשיו בתוך הלב חקיקה. נשאר לנו איזשהו רושם מהאור הזה, והוא נותן לנו את הכוח להילחם ולהתמודד כנגד היצר הרע. וזה נקרא ימי העומר. זה נקרא ימי ספירת העומר. בעם ישראל במצרים, שיצאו מצרים זה היה 49 יום. אבל אצלנו זה הימים האלה, עכשיו שאנחנו נמצאים בהם, זה המיוחדות של הימים האלה שאנחנו נמצאים. בפסח קיבלנו, כל אחד קיבל מתנות רוחניות בפסח, אבל עכשיו המתנות הסתלקו, חזרנו לימי החול, חזרנו לשגרה שלנו, ועכשיו מתחילה המלחמה. היצר הרע מתחיל לחזור, כי היצר הרע הוא ברסלבר, כמו שכבר אמרנו את זה הרבה פעמים, אחד מהחסידי ברסלב הראשונים בעולם, זה היה היצר הרע בעצמו, והוא מקיים אין שום יאוש בעולם כלל, הוא חוזר אלינו, גם הוא הלך לנוח, הוא נח כמה ימים, בפסח הוא הלך לנוח, נתנו לו בית מלון, שלחו אותו להערכה, בית הערכה, נח שמה, חידש את הכוחות שלו, עכשיו מתחילה המלחמה בינינו לבין היצר הרע. זה נקרא ימי ספירת העומר. לכן, העומר, חז"ל אומרים, מה זה עומר? היה מצווה, שהיה בית המקדש, היה מצווה,
ביום הראשון של חול המועד של פסח, היו מביאים קורבן של עומר, עומר זה שיעור, זה מידה מסוימת, וזה עומר, ממה זה היה הקורבן הזה? זה היה מנחה, מנחה מסעורים, סעורים זה מאכל בהמה, ועכשיו אנחנו מתקנים את הבהמיות, הבהמיות זה שאנחנו רחוקים מהקדוש ברוך הוא, בהמשך קצת נפרט את זה יותר, מה זה נקודת הבהמיות באדם, אבל כל התאוות, כל המידות הלא טובות, זה נקרא הכוח הבהמי שבאדם, אנחנו עכשיו מתקנים את זה, מה התיקון של זה? כתוב בתורה, וספרתם לכם ממחרת השבת, מיום אביאכם את עומר התנופה. מה זה תנופה? אומרת הגמרא, להניף את זה. להניף, להעלות את כל המידות, להעלות את כל התאוות, להעלות את זה לאמונה, להעלות את זה לקדוש ברוך הוא. להתחיל לחבר את המציאות שבה אנחנו נמצאים, שבה אנחנו חיים, להתחיל לחבר את זה עם הקדוש ברוך הוא. זה הימים האלה. הימים, לכן כבר אנחנו אומרים, בימי ספירת עומר יש קטנות. זה נקרא ימי קטנות, ימי דין, ואנחנו נעבור, כל אחד יעבור במקום שבו הוא נמצא, אנחנו פתאום נעבור איזה קטנות, אדם ילך לישון בלילה עם הרגשה הכי טובה, פתאום הוא יקום בבוקר והוא לא ידע בכלל איפה הוא נמצא, פתאום הוא ירגיש שלקחו לו את הכל, אבל זה הימים האלה, אנחנו צריכים לתקן את הימים האלה. ואז, אחרי שאנחנו מתקנים, אנחנו עוד מעט בעזרת השם נדבר מה העבודה שלנו בימים האלה, אבל ברגע שאנחנו מתקנים, אנחנו עושים את העבודה של הימים האלה, אז אנחנו זוכים להגיע לחג שבועות. מה זה חג שבועות? מתן קבלת התורה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו את התורה. הכוונה שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם מדרגה חדשה, עכשיו זה כבר לא יעבד מהאדם. עכשיו זה כבר יהיה קניין בתוך האדם. מדוע? מה שהיה בפסח הלך לאיבוד. לא הלך לאיבוד, עלה למעלה. השאיר רק את הרושם שלו. מה שמקבלים בחג שבועות כבר לא מסתלק מהאדם. מדוע? מכיוון שפסח זה היה מתנה. ושבועות זה אחרי העבודה שלנו, זה אחרי העבודה, ההשתדלות שלנו, כל פעם שאדם משתדל והוא מקבל ברוחניות, זה כבר לא הולך לאיבוד. אז זה השלושה זמנים. הפסח זה האור של המתנה, וספירת העומר זה הימים שבהם אנחנו צריכים לעבוד, העבודה שלנו. זה הימים שאנחנו נמצאים. מה העבודה שאנחנו צריכים לעשות בימים האלה? איזה עבודה? אז אומר רבנו אריה הקדוש, זה ימים של קטנות. מה זה קטנות? מה זה נקרא ימים של קטנות? מדי פעם בפעם, לא כל יום, אבל יש ימים מיוחדים בתוך ספירת העומר, פתאום האדם נופל לקטנות, לקטנות הדעת. והקטנות הדעת פתאום הוא בצמצום, וכל דבר מרגיז אותו, כל דבר מכעיס ומעצבן את האדם, זה הסימן של ימי הקטנות. אומר רבנו אריה הקדוש, שיש כמה עבודות בימי העומר, עבודות ברוחניות בימי העומר, בין אדם לחברו ובין אדם למקום. בין אדם לחברו, הכי חשוב זה, בימים האלה זה בין אדם לחברו. איזה ניסיון בימי העומר, איזה ניסיון יש? אומר רבנו אריה הקדוש, באמת בימים האלה יש קדושה גדולה מאוד. זה כמעט קדושת חול המועד. ימי העומר זה כמעט קדושת חול המועד. אבל זה ימים שבאים עם דינים, עם דינים שנקראים גבורות. ולכן יש ניסיון מאוד מאוד גדול בימים האלה של מחלוקות ושל כעסים ושל הקפדות. בימים האלה מה שצריך להיזהר מאוד זה העבודה. העבודה הראשונה של ימי העומר זה לא להקפיד. ואם האדם מרגיש, איך אני לא אקפיד? יש פה מצווה מהתורה להקפיד על בן אדם. לא רק להקפיד עליו, להקפיד זה רק ההתחלה. אחר כך צריך גם לסגור איתו חשבונות, ולא בגלל שאני כועס עליו, בגלל שאני רוצה לעסוק בתיקון שלו. אני רוצה לעזור לו להגיע לתיקון השלם שלו. לפעמים אדם רוצה להביא את השני לתיקון הנצחי שלו. אז צריך לדעת, בסדר, יכול להיות שאתה צודק, אולי באמת צריך להקפיד, אולי זה באמת נכון, מצווה מהתורה פה במקרה הזה להקפיד. צריך את כל ההקפדות, את כל הכעסים, לדחות ליום אחד אחרי שבועות. אם אתה צריך לחסל חשבונות עם מישהו, אז תסגור את כל העסק, את כל העסקים, איך סוגרים איתו חשבונות, אבל רק אחרי חג שבועות, באיסרו חג. יום אחד אחרי שבועות, תסגור את כל החשבונות. בימי העומר צריך לדעת, העבודה שלנו זה לא להקפיד. וזה מתעורר, זה מתעורר בימים האלה, זה מתעורר העניין של ההקפדה בין אדם לחברו. אז הדבר הראשון זה צריך להיזהר מאוד מאוד מההקפדות. ההמתקה, הביטול של הדין. בימים האלה זה הדבר ראשון, ממש על היסוד הראשון זה, בין אדם לחברו לא להקפיד. יתר על כן, מי שיכול לעסוק
בימים האלה, כל אחד, לפי המצב שלו, לפי המקום שלו, בנתינה, לעסוק בחסד, ולהפוך את הדין לחסד. אם זה ברוחניות, אז אם מישהו בא ומספר לך איזה סיפור, תקשיב לו, תנסה לעודד אותו, תנסה לחזק אותו, ואם זה בגשמיות, אתה יכול לתת לו, לעזור לו, או צדקה, לא משנה. להשתדל בימים האלה, דווקא לעסוק בחסד. לכן, הימים האלה, מבריאת העולם, זה התיקון שלהם. לכן אומרת הגמרא במסכת יבמות, הגמרא אומרת דבר נורא. רבי עקיבא, כידוע, היו לו 24,000 תלמידים. אבל מפני שלא נהגו כבוד זה בזה. אז אנחנו שומעים את זה, כולנו יודעים את זה, שבתוך 30 יום מתו לרבי עקיבא 24,000 תלמידים. זה דבר נורא. עכשיו בשבתות לא מתו, אז נשאר בממוצע שכל יום כמעט 1,000 תלמידים של רבי עקיבא מתו. אתם יודעים, רב שיש לו 24,000 תלמידים, יש לו כל יום 1,000 הלוויות, הוא צריך לשמוע על 1,000 הלוויות של התלמידים שלו. דבר שאי אפשר לתאר. אומרת הגמרא, מה הייתה הסיבה שכל כך הקפידו עליהם בשמיים? אז בפשטות כתוב בגלל שלא נהגו כבוד זה בזה. מה זה לא נהגו כבוד זה בזה? מה הכוונה? בגשמיות, אומרת הגמרא, הם היו מתכסים שישה בשמיכה אחת. אז היה עניות גדולה, זה לא כמו היום. שישה היו מתכסים, היו אוכלים מאותה צלחת. אז מה לא נהגו כבוד זה בזה? אומר המדרש, אמר רבי עקיבא, מפני שלא היו עוזרים אחד לשני בלימוד התורה. כל אחד היה מסתכל על העלייה הרוחנית שלו. לא היה מסתכל על העלייה הרוחנית של החבר שלו. זה הכוונה שתלמידי רבי עקיבא, הם היו אנשים מאוד גדולים. שלא נחשוב שהם היו איזה אנשים פשוטים. הם היו אנשים מאוד גדולים. על זה שהם לא היה אכפת להם מהעלייה הרוחנית של השני, על זה היה כל ההקפדה של תלמידי רבי עקיבא. אומר רבנו אריה הקדוש, שרבי עקיבא היה אור גדול מאוד, היה נשמה מאוד מאוד גבוהה, כל התורה שבעל פה התגלתה דרך רבי עקיבא. כלומר, כל המשנה, הגמרא, המדרשים, הזוהר, הקדוש, הכל זה מרבי עקיבא. כמו שנראה בהמשך, אף על פי שכתבו את זה, כל מי שכתב את הגמרות, את המשניות, המדרשים, את הזוהר, הכל היו תלמידי רבי עקיבא. אז אומרת הגמרא, הכל זה מרבי עקיבא. וכמה שרבי עקיבא היה צריך לגלות כזה אור גדול של תורה בעולם, היה צריך לגלות כזה אור גדול של תורה שבעולם, לכן היה לתלמידים שלו ניסיון להיות הכלים, להיות מוכנים וראויים לקבל את התורה של רבי עקיבא. וזה שהם לא, היה אכפת להם מספיק מהרוחניות של השני. זה לא הייתה בעיה שהם לא עשו צדקה או חסד בגשמיות אחד עם השני. זה היה יותר שלא היה אכפת להם מהרוחניות של השני. בגלל הנקודה הזאת היה עליהם את כל ההקפדה, את כל הדין. לכן, שהגמרא מספרת שרבי עקיבא, כשמתו לו כל התלמידים של רבי עקיבא, ברוך אתה, אנחנו רואים פה את הגדולה של רבי עקיבא. אם אנחנו נחשוב לרגע אחד, ננסה להבין אחד חלקי מיליארד מה עבר רבי עקיבא בחודש הזה, זה הרי דבר שאי אפשר לתאר. כל אדם שבעולם היה נשבר באלף התרסקויות. כל המפעל חיים של רבי עקיבא, כל המפעל חיים שלו התרסק בחודש אחד, ואיזה התרסקות. שכל התלמידים שלו, כל התלמידים שלו מתו בתוך 30 יום. זה אפילו לא תקופה של שנה, זה תקופה מאוד קצרה. 1,000 תלמידים, כמעט 1,000 תלמידים כל יום, הוא הלך, היה צריך ללכת להלוויות שלהם. אומרת הגמרא, פה אנחנו רואים מה זה כוח של אמונה וכוח של התקשרות של נשמה של צדיק עם הקדוש ברוך הוא. אחרי כל זה, מה עשה רבי עקיבא? אומרת הגמרא, ירד לדרום ושנה לרבותינו שבדרום את כל התורה כולה. מי זה היו רבותינו שבדרום? חמישה תלמידים נשארו לרבי עקיבא. רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יוסי, רבי לזר ורבי שמעון בר יוחאי. אלו היו חמישה תלמידים. אומרת הגמרא, את כל התורה כולה ישב רבי עקיבא והעביר את זה לתלמידים שלו. איך, יש פה מתעוררת פה שאלה גדולה מאוד. איך רבי עקיבא בעצמו, מצד עצמו, מאיפה לרבי עקיבא יש את הכוחות הנפשיים והרוחניים עכשיו לעשות כזה דבר, להתגבר על המשבר הגדול הזה וללכת ללמד את התלמידים שלו? זה רק אדם
שהוא לגמרי מחובר עם הקדוש ברוך הוא, יכול להגיע לכזה כוח נפשי. כי כל אדם שבעולם היה עובר כזה משבר, היה מתרסק. אבל רבי עקיבא, הוא חי את מציאות השם. רבי עקיבא היה חי את מציאות השם. הוא כל כולו הדבקות בתורה ובאמונה, לכן היה לו את הכוח הזה לרדת לדרום וללמד את כל התורה לחמישה תלמידים שלו. אומר רבי, רבנו ארי אומר חידוש מאוד גדול על רבי עקיבא, וכל זה בזכות מי רבי עקיבא הגיע לכל המדרגה הזאת. אז אומר רבנו ארי הקדוש, ידוע, הגמרא אומרת את זה, בזכות רחל, בזכות אשתו, הוא הגיע לכל זה. רבי עקיבא באמת, מה הוא היה רבי עקיבא? הוא בעצמו לא ידע בכלל מי הוא. רבי עקיבא בעצמו לא ידע מי הוא. מה הוא היה? הוא היה רועה צון. רועה צון שעד גיל 40 הוא לא ידע, הוא לא למד חומש עד גיל 40. חז"ל אומרים, לא שהוא לא היה תלמיד חכם מופלג, חומש הוא לא למד עד גיל 40. מן הסתם, כל מה שהוא ידע זה היה לקרוא. אומרת הגמרא, דבר מאוד מעניין. אומרת, הוא היה רועה צון. הוא היה רועה צון אצל אחד מהעשירים הכי גדולים בעם ישראל. כלבה סבוע, ככה קראו לו. למה קראו לו כלבה סבוע? כל מי שנכנס אצלו רעב ככלב, יוצא סבוע כבן אדם. לכן קראו לו כלבה סבוע. מסביע אפילו את הכלבים, את האנשים, הכוונה שרעבים, כמו כלבים. לכלבה סבוע הייתה בת, והבת שלו קראו לה רחל. אומרת הגמרא, רחל ראתה את רבי עקיבא, אז היא ראתה מידה אחת שיש בו. מה היא ראתה בו? שיש בו צניעות. היא ראתה שיש לו איזו נקודה של קדושה מאוד מאוד פנימית. עכשיו רבי עקיבא בעצמו לא ידע את זה. הם התחברו. התחברו בלי שידוך. היא באה אליו, היא אמרה לו, אתה רוצה להיות בעלי? הוא אמר לה, כן. זה שידוך, טוב. הוא כבר לא היה צעיר רבי עקיבא. הוא לא יודע כלום. פתאום הבת של האדוה, הגביר הכי גדול בארץ ישראל, מציעה לו שידוך. אמר לו, תשמע, אתה רוצה להתחתן איתי? אני מוכנה, אבל בתנאי אחד. אחרי שאנחנו מתחתנים, אתה הולך ללמוד תורה. אמר לה רבי עקיבא, בסדר, אני מוכן ללכת ללמוד תורה. אחר כך הם התחתנו. אז רבי עקיבא אמר לה, אני מוכן ללכת ללמוד תורה, אבל אני מתבייש. אני מתבייש ללכת ללמוד. למה? הוא היה בן 40. עכשיו הוא צריך ללכת ללמוד, זה לא כמו שהיום יש, היום יש ישיבות של בעלי תשובה, הכל אחד יכול להיכנס בכל גיל, לשבת וללמוד עם מישהו, ילמד אותו. הוא לא יודע אפילו כלום. בסדר, אף אחד לא יודע שהוא לא יודע כלום. יצמידו לו חברותא, ילמד אותו. זה לא היה ככה. כדי שהוא הולך ללמוד תורה, רבי עקיבא, אתם יודעים מה היה צריך ללכת ללמוד? עם ילדים קטנים. הוא ללכת ללמוד עם ילדים חומש. אז הוא התבייש. הוא אמר, מה, יצחקו עליי. אז רחל הייתה חכמה. רחל, לא... עכשיו ידעת, מה, אני אתחיל להתווכח איתו? הוא ביישן, מה אני אעשה? לדרבה, זה המידה הטובה שראיתי בו. מה אני אתחיל להתווכח איתו? לא התווכחה איתו. מה היא עשתה? לקחה חמור, ובנתה ערוגה על החמור, ושתלה שם פרחים על החמור. שאל אותה רבי עקיבא, מה את עושה? אז אמרה לו, בעלי היקר, אתה תראה מה אני עושה. לקחה חמור עם ערוגה, עם פרחים, לקחה את החמור והתחילה לטייל בשוק. אתם יודעים מה קרה בשוק? כולם הסתכלו איזה מין דבר זה. אישה באה לפה עם חמור, עם ערוגה של פרחים על הגב של החמור. כל השוק הסתכל עליה. רחל לא התרגשה, עשתה 3 סיבובים, 4 סיבובים, חזרה הביתה. חיכתה למחרת, עוד פעם לקחה את החמור. עשתה איתו עוד כמה סיבובים. כולם הסתכלו עכשיו, אתמול, ביום הראשון, כולם קמו לראות מה זה החמור הזה. היום כבר לא קמו, רק הסתכלו. ביום השלישי כבר אף אחד לא הסתכל. למה? התרגלו, חמור עם ערוגה, עם פרחים. אז אמרה, חזרה הביתה, אז היא אמרה לו, ראית, בעלי היקר, ראית? ביום הראשון כולם הסתכלו, קמו, כולם ביום השני הסתכלו, ביום השלישי ראית כבר אף אחד לא הסתכל, תלך ללמוד תורה עם ילדים, ביום הראשון כולם הסתכלו, אדם גדול הולך ללמוד תורה עם ילדים, ביום השני עוד יתחילו להסתכל, ביום השלישי כבר ישכחו, כבר תהיה חלק מהנוף. אמר רבי עקיבא, כזאת אישה חכמה הלך ללמוד תורה, ואז זה לא כמו היום, הלך 12 שנה הלך ללמוד תורה. אחרי 12 שנה כבר הוא חזר, הוא היה, ואז התגלה. ואז החידוש הגדול, שרבי עקיבא בעצמו לא ידע מי הוא. אומר רבנו ארי הקדוש, מי זה רבי עקיבא? רבי עקיבא השורש של כל התורה שבעל פה. משה רבנו נתן תורה שבכתב לעם ישראל, רבי עקיבא נתן תורה שבעל פה לעם ישראל. כל הפלפולים, כל הסברות, כל העומק של התורה, הגמרא והחידושים וההלכות, הכל זה מרבי עקיבא.
כזה נשמה גדולה בתורה, עד גיל 40 הוא בכלל לא ידע שהוא צריך ללמוד תורה, רבי עקיבא. את כל זה גילתה רחל. הייתי בשם אחד מתלמידי רבנו ארי הקדוש, חידוש נפלא מאוד על הדבר הזה. אחרי 12 שנה חזר רבי עקיבא, הביתה, כבר היו לו 12,000 תלמידים. הוא בא הביתה, אז לפני שהוא נכנס הביתה, הוא שמע איזה סבא אחד, שבא לבקר את אשתו, את רחל. אמר לה הסבא, רחל, נו מה עשית? עם מי התחתנת? את אלמנה בחיים של בעלך. אמרה לו רחל, אם בעלי היה שומע בקולי, היה הולך ללמוד עוד 12 שנה. אומרת הגמרא, רבי עקיבא אפילו נכנס הביתה. הוא שמע את זה, הוא אמר ככה, הלך לעוד 12 שנה. אחרי 12 שנה חזר. כבר היו לו 24,000 תלמידים, אחרי 12 שנה, אחרי 24 שנים. כשהוא חזר, אז מספר את הגמרא, אמרו לה השכנות, רחל, בעלך, גדול, הוא כבר היה גדול הדור. בעלך בא, תלבשי בגדים חדשים, תתקשתי לכבודו. אמרה לו, לא, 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 לא. היא אמרה להם, לא, אתם רואים את הבגדים האלה? כי הייתה ענייה מאוד. רחל הייתה מאוד ענייה. אמרה, אתם רואים את הבגדים האלה? ככה אני הולכת אליו. ואז כשהיא באה אליו, אז אתם יודעים, באו איתו, כולם חיכו לו. בירושלים כולם חיכו לרבי עקיבא, כל העם יצאו, גדול הדור הגיע. אז חיכו לו, אז היא פרצה את כל השורות והיא רצה. רצו מיד הגבאים, גם הגבאים מיד רצו לסלק אותה. אמר להם רבי עקיבא, אל תסלקו אותה. התורה שלי ושלכם, הכל זה שלה, שלה הוא. אז הייתי פירוש נפלא מאוד על זה, עד כמה רחל הייתה צדיקה. רחל ברוח הקודש ראתה דברים, זה לא פשוט כל מה שהיא עשתה, זה הכל היה ברוח הקודש. הזמן הזה שרחל שלחה את רבי עקיבא ללמוד תורה, זה היה חורבן בית המקדש, כי רבי עקיבא חי בזמן חורבן בית המקדש. רחל ראתה זאת, רחל מי זאת רחל? רחל זה השכינה, השכינה ראתה שהנשמה הזאת היא, זה הנשמה שתתקן את כל הגלות, את כל הגלות של עם ישראל ותגלה את כל התורה שבעל פה לעם ישראל. אומר רבנו ארי הקדוש, יש שם קדוש, שם הוויה, י' קי ו' קי. אם אנחנו עושים צירופים של שם הוויה, צירופים הכוונה משנים את סדר האותיות, אז כמה אנחנו יכולים לשנות, כמה צירופים אנחנו יכולים לשנות בשם הוויה? כמה? 12. 12 צירופים יש לשם הוויה. אז אומרים תלמידי רבנו ארי הקדוש, היא ראתה שהוא יכול לעשות תיקונים עצומים ונוראים. הוא הלך ל-12 שנה. 12 שנה אלו הוא תיקן 12 צירופים של שם הוויה. ואז זה נקרא שהוא תיקן את מידת התפארת. ככה זה נקרא בלשון הקבלה, שהוא תיקן את מידת התפארת. שהוא חזר, אחרי שהוא תיקן את מידת התפארת, זה מידת הבן. מידת הגבר, הבן, זה נקרא מידת התפארת. אז הוא תיקן את מידת התפארת. אבל כדי לתקן את השכינה, מה צריך לעשות? עוד 12 צירופים של שם הוויה. שרחל ידע את זה. לכן רחל היא השכינה, היא אמרה, אם הוא היה שומע בקולי, שילך לעוד 12 שנה. בשביל מה? לתקן עוד 12 צירופים של שם הוויה, כדי לתקן את סוד השכינה. ויש לשכינה, אומר הזוהר הקדוש, שלשכינה יש 24 קישוטי קלה. ככה זה נקרא. אז זה רבי עקיבא תיקן ב-24 השנים שהוא למד תורה. את ה-24 קישוטי קלה, שזה 24 צירופים של שם הוויה. אז הוא תיקן את זה. ואז הוא העמיד את כל התורה בעם ישראל. העמיד את כל התורה בעם ישראל, אבל אומר רבנו ארי הקדוש שהוא גילה תורה כל כך גבוהה, רבי עקיבא, וכדי לגלות כזאת תורה גבוהה, אנחנו, תלמידים, צריכים להיות ראויים לקבל את התורה הזאת. ואיך אדם נהיה ראוי לקבל את התורה? איך אדם נהיה ראוי לקבל את התורה? אומר רבנו ארי הקדוש שאדם לא יקפיד על אף אדם בעולם. ככל שאדם מבטל בתוכו יותר את ההקפדות, והפוך, והופך את ההקפדה הופך לנתינה, הופך את ההקפדה לחסד. כי ההקפדה, מה זה הקפדה? הקפדה זה פירוד, זה לעשות איזשהו, בתוך הנפש של האדם, אפילו אם רבים זה בוודאי פירוד. אבל גם אם האדם לא רב עם השני, עצם העובדה שאדם מקפיד על השני, הוא עושה פירוד, נעשה פירוד בין שני אנשים. לכן הפירודים הם לא נעשים, הפירודים לא נעשים דווקא בהלכה, בגילוי, בהתגלות. ברגע שאדם מקפיד בתוכו, מתחילים להיות פירודים בעם ישראל. ורבי עקיבא ידע את זה, וכל התורה שהוא גילה, כל התורה שבעל פה שהוא גילה, זה היה להרבות שלום בעולם. והתלמידים שלו לא היו מספיק ראויים
לא, לא, לא עסקו מספיק בחסד ובנתינה אחד לשני. לכן קרה את האסון הנורא הזה. אבל מי תיקן את זה? תקנו את זה החמישה תלמידים שלו. ומכל החמישה תלמידים, מי תיקן את זה במיוחד? אומרת, מה? אומר הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי וחבריו, ותלמידיו. הם תיקנו. לכן, אומר הזוהר הקדוש, ששאלו את רבי שמעון, איך זכיתם, שאלו אותו, איך אתה זכית? רבי עקיבא הרי גם גילה תורה גבוהה, וזה עורר את הדין, כי לא נהגו מספיק בנתינה. שאלו את רבי שמעון בר יוחאי, איך אתם זכיתם? איך אתם זכיתם? אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, ענן בחביבות התליה. מה זה אומר? אומר הזוהר הקדוש, אשר רבי שמעון בר יוחאי אמר, אנחנו היינו מקפידים על אהבת חברים. בזכות זה זכה רבי שמעון בר יוחאי לא רק לגלות כזאת תורה, שבעצם כל הגאולה תלויה בה, כל התולה לאהבה, אלא בזכות זה גם שהייתה ביניהם כזאת אהבת חברים. וצריך לדעת, רבי שמעון בר יוחאי, הפוך, אתם יודעים מה הייתה מידתו של רבי שמעון? רבי שמעון, כל שאמרנו פעם, שמעון, השם שמעון זה גבורות. כל שם שמעון זה גבורות. רבי שמעון בר יוחאי זכה כל כך לבטל את הגבורות, ולעלות עד שורש הגבורות, זה נקרא, בקבלה זה נקרא גבורות דעתיק, עלה עד הסוד הגבורות דעתיק, ששם כל הגבורות מתהפכים להיות חסדים. לכן רבי שמעון בר יוחאי זכה לגלות את התורה שכל הגאולה תלויה בה. שכל התורה, הבעיה היא חיבורה, איפקון מגלותה. בחיבור הזה שחיברנו, הכוונה הזוהר הקדוש, בחיבור הזה ייצאו מהגלות. אבל עוד דבר אחד, יש עוד פירוש לדבר הזה. מה זה בעיה חיבורה איפקון מגלותה? בחיבור הזה שיש בינינו, באהבת ישראל, בהתחברות בינינו, נצא מהגלות. כשיש התחברות, כשיש נתינה, אז הצדיקים יכולים לגלות לנו את התורה. וכפי כמה שמתגלה את התורה בעולם, ככל שהתורה מתגלית בעולם, על ידי זה יש שלום בעולם. כי עכשיו כולם רוצים לעשות שלום, כבר 25 שנה מדברים שיחות שלום, ואם תלכו איתי בקרי, אלך איתכם בחמת קרי. אז עכשיו יש לנו איזה אחד קרי אחד, הולך איתנו בחמת קרי, הוא כועס, הוא מקפיד. ולא מבינים, שואלים את כל החכמים, תגידו, 25 שנה אתם עושים שיחות שלום, ומדברים כל כך הרבה על שלום, ואין שלום. מדוע אין שלום? אין שלום, בעזרת השם, עכשיו הם יחזרו בתשובה, כי סידרנו ליאיר לפיד חברותה, הרב שלום הראש מוכן לקבל את יאיר לפיד לישיבה. אם מישהו מכיר אותו, יכול להעביר לו הודעה שהוא יכול ללבוד, יש לו חברותה בישיבה של הרב שלום הראש. אז שילמד, שישב חודש ימים, בבוקר, לא כל היום, כי הוא אחרי הכל הוא שר אוצר, יכול ללמוד סדר בוקר עד אחת בצהריים, יתפלל מנחה, ואחר כך ילך למשרד האוצר. הוא לא יודע איזה סייעתא דשמיא יהיה לו. בעזרת השם, התחילו בישיבות הממשלה, התחילו לשבת וללמוד, יש שיעורים בגמרא, בהלכה, ליקוטי מוהר"ן, פתאום יתחילו לראות שיש שלום בעולם. מדוע? כי התורה היא נותנת שלום. התורה היא מאירה את השלום לעולם. מדוע היא מאירה את השלום לעולם? כי כל המחלוקות, מה זה כל המריבות, כל המחלוקות? כל המחלוקות וכל המריבות זה אדם לא מסתדר עם עצמו. הכל זה מתחיל מזה שאדם לא מסתדר עם עצמו. כמו שמישהו סיפר לי, אומר, היה לי איזה כמה שעות הייתי לבד, ואמרתי, בסדר, עכשיו קצת שלוות נפש, לא מטרידים אותי. אחר כך הוא התקשר אליי, אומר לי, תגיד לי, איך זה יכול להיות? הוא אומר, כמה שעות הייתי לבד? כל השעות האלה, אתה יודע מה עשיתי? אמרתי לו, מה עשית? הוא אומר לי, כל השעות האלה רבתי עם מישהו. יש לי איזה מישהו, וכל השעות אני רק חושב במחשבה שלי איך אני רב איתו. למה הוא עשה לי ככה? מה אני אעשה לו בחזרה? איך אדם קונה שלום בתוכו? כדי שיהיה שלום בין אדם לחברו, אדם צריך לקנות שלום בתוכו. והשלום בתוכנו, אומר רבנו אריה הקדוש, זה על ידי התורה. מדוע על ידי התורה? כיוון שהתורה מסדרת לנו את הדעת, מסדרת לנו את השכל, לחשוב בצורה ישרה, אנחנו מתחילים להבין. וזה נקרא שאדם מחובר עם התורה, אדם מחובר עם האמונה, עם דעת של תורה, דעת של תורה זה דעת של צדיקים, זה היינוח, שאדם מחובר, מה הוא עושה? אנחנו מצד עצמנו לבד, מה קורה איתנו? אנחנו כולנו רותחים, יהודי זה רותח, זה דמים, זה רתיחה. מה צריך לעשות לרתיחת דמים? להאיר בה את האות א', אות האלוקות, אלוקות, אמונה, זה האות א', אז מה נעשה מכל הרתיחה של הדמים, שמאירים א' בתוך הדם,
אז נעשה אדם. אז נעשה אדם. אבל ברגע שאנחנו מפרידים את האלף, מפרידים את עצמנו מהתורה ומהאמונה, מה נשאר בתוכנו? רק דמים. זה הדמים, רתיחת הדמים. לכן פרו אמר למשה, מי השם אשר ישמע בקולו, הפריד את עצמו. הפריד את עצמו מהאמונה, מהאלוקות. מיד קיבל את המכת דם. מכה הראשונה, כי אתה הפרדת את האלף. הפרדת את האלף, אז קיבלת את המכת דם. אז כדי שאנחנו נוכל ליישב את רתיחת הדמים שבתוכנו, כי ככה האדם, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם. הוא ברא את האדם עם דמים, דמים רותחים כל הזמן. זה בתוכנו, כדי אי אפשר. גוי, אתה יכול לתת לו בירה, אתה יכול לתת לו איזשהו עוד איזשהו קבוצת הכדורגל שלו תנצח, ועוד איזה סרט טוב, והוא ברוך השם יש לו יישוב הדעת גדול. היהודי כל עוד הוא לא מתחבר עם האמונה, הוא לא מתחבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא לא יכול בשום פנים ואופן להגיע ליישוב הדעת בשלוות הנפש. אין אפשרות. לא בגלל החסרון, הפוך, בגלל המעלה. בגלל שהנשמה שלנו זה חלק אלוקה ממעל. לכן זה כזה אור גדול בתוכנו. האמונה והתורה היא זאתי שהופכת אותנו לבני אדם. לכן אנחנו נהיים בני אדם. לכן, אומר רבנו אריה הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, מתי הוא נפטר, רבי שמעון בר יוחאי? בשיא הקטנות של ספירת העומר. כדי להמתיק את כל הדינים של העומר. כי היום שרבי שמעון בר יוחאי נפטר, ל"ג בעומר, ל"ד ג' העומר, זה נקרא הקטנות שבקטנות של ספירת העומר. כי יש כמה ימים בספירת העומר, ויש בהם קטנות ויותר קטנות. היום של הפטירה בל"ג בעומר, זה שיא הקטנות של כל ספירת העומר, והפטירה של רבי שמעון בר יוחאי המתיקה את כל היום הזה, והפכה אותו מיום של דין מאוד קשה, הפכה אותו ליום של רחמים מאוד גדולים. אז זה היה, זה נקודה אחת בעבודה שלנו, בימי העומר, וכמו שאמרנו, זה להשתדל מאוד להפוך את ההקפדות לעין טובה, לחסדים. בימים האלה צריך מאוד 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 להתרחק ממחלוקות ומריבות. ואם מישהו מרגיש שהוא חייב להקפיד, אז זה לא יוותר על זה, כי יכול להיות שזה מצווה מהתורה, ויכול להיות שכל העולם הבא שלו תלוי בזה, אז שיתחיל את זה לאיסור חג של שבועות. אחרי שבועות מותר לחזור להקפיד. זה רק בימי העומר אסור להקפיד. אחרי שבועות חוזר היתר להקפיד. אז שלא יהיה יותר מדי לחץ, אז אפשר לדעת, תמיד. אחרי שבועות אפשר בחזרה להקפיד. אבל בימים האלה לא להקפיד. אז זה נקודה אחת. יש עוד נקודה אחת, שזה בין אדם למקום. בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. עבודה של אמונה, אבל יש עבודה של אמונה בבחינה מיוחדת בימים האלה. כמו שאמרנו קודם, הימים האלה הם ימים עם קדושה גדולה מאוד, אבל יש בהם קטנות, קטנות מוחים, קטנות דעת. ובתוך זמנים של הקטנות, של קטנות הדעת, אז מה הקטנות הרבה פעמים גורמת? יש כזה מצב שפתאום אדם מרגיש, שבזמני הקטנות, שאדם מרגיש כאילו הכל סביבו נחרב. חורבן בית המקדש, חורבן הבית, חורבן המשפחה, חורבן הפרנסה, חורבן הנפש. פתאום אדם, יש כאלה מצבים, שאדם מרגיש פתאום הכל חושך. הוא אומר, מה זה, מכת חושך הגיעה לעולם? הוא מרגיש הכל חשוך. הוא אין שום עצה, הוא לא יכול לעשות שום דבר, הוא מנסה לחשוב על משהו לעשות, אבל הוא לא יכול, כי החושך עוטף אותו מכל הצדדים. זה היה במכת חושך במצרים, השלושה ימים ראשונים הם לא ראו כלום, אבל הם יכלו לזוז, לקום, לשבת. שלושה ימים אחרונים היה כזה חושך, כל אחד נתפס במצב שבו הוא נמצא, הוא לא יכול לעשות שום דבר. מה זה חושך? זה חושך נפשי כבר, זה לא חושך בחוץ, זה חושך בתוך האדם עצמו. אז לפעמים יש מצבים שגם האדם נמצא בכזה חושך, הוא מרגיש שאני כבר לא יכול לזוז לשום מקום. כאילו תפסו אותו, הוא כבול במקום שבו הוא נמצא. ואז באמת במצב הזה לא יכולים לעשות שום דבר. באמת במצב הזה אדם לא יכול לעשות שום דבר. אז אומר, הייתי בשם אחד מתלמידי רבנו ארי אומר דבר נפלא מאוד. הגעת למקום הזה, זהו, אתה בחושך. אתה בחושך, אין לך שום עצה. רק דבר אחד, תעלה לאמונה כזאת שבלי שום שכל, בלי שום היגיון, רק דבר אחד. תגיד, תחשוב את זה, ואם אתה יכול גם להגיד את זה בפה,
אני כבר לא יכול לעשות שום דבר, אני כבר תפוס במקום שלי, בלי יכולת להרים יד ורגל, לא יכול לעשות שום דבר, אבל אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא לא יעזב אותי, מכיוון שהקדוש ברוך הוא לא עוזב אף יהודי. והישועה אצל הקדוש ברוך הוא. אומר אחד מתלמידי רבנו ארי דבר נפלא מאוד. ברגע שאדם יעשה את זה, תוך זמן קצר פתאום הכל מתהפך לטובה. זה נקרא ניסיון של אמונה בזמני הקטנות. בזמן שככל שאדם יורד יותר לקטנות, אז הוא לא יכול לעשות פעולות. כי הקטנות זה חושך. והחושך הזה מונע ממנו לעשות עכשיו מעשים. או מונע ממנו לעשות איזשהו דבר. באותו רגע אתה לא יכול לעשות שום דבר, תעלה למקום שלא צריך לעשות שום דבר. יש כזה מקום הכי גבוה, זה נקרא סוד הכתר, סוד עתיקה סתימה, ושמה, מה תעשה? רק תשתוב. תשתוב ותחשוב מחשבה אחת. אני לא יכול לעשות שום דבר, אבל אני בטוח, אני מאמין באמונה שלמה, שהקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותי. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא לא עוזב יהודי. לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא קבע חוק, הוא קבע כלל. זה היה לפני בריאת העולם. מה, איזה חוק הוא קבע? הוא קבע, אני לא עוזב יהודי אף פעם. אחר כך הוא ברא את העולם. אבל אנחנו רואים, לפעמים אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא כביכול עוזב אותנו. אז צריך לדעת שזה תורה שהיצר הרע עכשיו אומר לנו. עכשיו היצר אומר לנו, תשמע, הקדוש ברוך הוא עזב אותך. ובאמת אז צריך לעלות, זה נקרא לעלות לכתר העליון. לעלות לכתר העליון, אני לא ראוי. הבן אדם אומר, אבל אני לא ראוי שהקדוש ברוך הוא יעזור לי. צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא לא עוזר רק למי שראוי. אלא הקדוש ברוך הוא עוזר למי שראוי וגם למי שלא ראוי. מדוע? כי אומרים, כתוב בספרים, שהאהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי, אותנו, את כולנו, אהבתי אתכם מכל העמים, וכאשר יעשר איש את בנו, כן השם אלוקיך מיעשרך, אז האהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו, זה נקרא אהבה שאינה תלויה בדבר. אם הקדוש ברוך הוא היה אוהב רק את הצדיקים, זה אהבה שתלויה בדבר. תהיה צדיק, אז אני אוהב אותך. זה אהבה שתלויה בדבר. אבל הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו אהבה שאינה תלויה בדבר. אז זה להתחזק באהבה שאינה תלויה בדבר. והיצר הרע יבוא ויגיד לך, אתה לא ראוי, תגיד לו נכון, אתה צודק, אני באמת לא ראוי, אבל הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב אותי, שהוא יושיע אותי גם כשאני לא ראוי. כשאדם יגיד את הדבר הזה, מיד הוא יקבל את הישועות שלו. זה אומר הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש בפרשת בשלח אומר שמשה, עם ישראל היה על ים סוף. אז היה קטרוג מאוד גדול על עם ישראל. המלאכים קטרגו קטרוג אמיתי. הם אמרו, מה, אתה רוצה להדביע את המצרים? ועם ישראל צדיקים? הם עובדי עבודה זרה. אמר, אז היה קטרוג מאוד גדול על עם ישראל. משה רבנו התפלל כדי לבטל את הקטרוג. מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? מה תצעק אליי? זה לא זמן של תפילה. למה? אתה לא יכול לפעול, עכשיו אתה לא יכול לפעול בהמתקת הדין לעם ישראל. הדין יותר מדי קשה על עם ישראל. אתה לא יכול לפעול עכשיו את המתקת הדין על עם ישראל. אומר הזוהר הקדוש, אז משה רבנו אמר, אם אני לא יכול לפעול, מה לעשות? אמר, דבר אל בני ישראל, תגיד להם, אל תיראו, אל תפחדו, התייצבו ותראו את ישועת השם היום. מה זה אל תיראו? אל תפחדו. אל תפחדו, תתחזקו באמונה שהקדוש ברוך הוא יושיע אתכם, אפילו שאתם לא ראויים, ובזכות זה שתאמינו בזה, בזכות זה הוא יושיע אתכם. אומר הזוהר הקדוש. שאדם יהודי, ולפעמים רוצים להגיע לצדיקים, וזה דבר טוב, ללכת לבקש ברכות מצדיקים גדולים, זה דבר גדול. אבל לפעמים אדם לא יכול. אז אומר הזוהר הקדוש, תדע לך, שאמונה, שאם אתה מתחזק באמונה, בבית, אתה מתחזק באמונה שהקדוש ברוך הוא יושיע אותך, גם אם אתה לא ראוי, וזה לא משנה אם אתה ראוי או לא ראוי, כי הקדוש ברוך הוא מושיע כל אחד, אם אתה מתחזק בזה, אומר הזוהר הקדוש, תדע לך, זה יותר גדול ממשה רבנו יתפלל עליך. כי זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו. אתה לא יכול להמתיק את הדין, אבל שיהיה יהודי אחד, שיאמין בי, שאני אעשה ניסים לעם ישראל, גם שהם לא ראויים, אז אני אעשה להם ניסים. והיה יהודי. מי זה היה יהודי? נחשון בן עמינדב. נחשון בן עמינדב שמע את זה, נחשון בן עמינדב אמר, אם כך אני נכנס לים, אני לא מפחד, והמים כמעט הטביעו אותו, את נחשון בן עמינדב. הגיעו מים עד נפש, נחשון אמר את זה. הגיעו מים עד נפש, עד הפה הגיעו אליו המים. הגיעו המים רגע אחד לפני שהוא, זהו, המים מטביעים אותו, באותו רגע נפקע כל הים. מדוע? כי נחשון בן עמינדב נכנס לתוך הים, מתוך אמונה שהקדוש ברוך הוא יעשה ניסים לעם ישראל, וישועות לעם ישראל, גם אם אנחנו לא רואים.
בזכות האמונה הזאת של נחשון בן עמינדב נעשו כל הניסים של קריאת ים סוף. למה דווקא נחשון בן עמינדב זכה לכל זה? נחשון בן עמינדב, מי זה היה נחשון בן עמינדב? מיהודה, הבן של יעקב אבינו, עד דוד המלך יש 10 דורות. היהודה הוליד את פרץ, פרץ את רם, את חצרון, עמינדב, נחשון, בועז, עובד, ישי ודוד. זאת אומרת שנחשון בן עמינדב הוא סבא של בועז, הוא סבא רבא של דוד המלך. ודוד זה מבחינת מלך המשיח, מלכה משיחה, דוד המלך. נחשון בן עמינדב היה הסבא רבא של מלך המשיח. זה המידה של דוד המלך ושל משיח בן דוד. המידה של דוד המלך זה, זה מה שהוא הכניס בעם ישראל, ולכן הוא זכה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו, אני לא יעזוב את בניך, והמלכות הנצחית של עם ישראל תהיה מבניך, בזכות מה? לא בזכות התורה שהוא למד, לא בזכות התפילות שהוא התפלל, אלא בזכות הכוח שלו להאמין שהקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותו בשום מצב. וזה הכוח שגם בקע את ים סוף. זה התחיל זה היה בשושלת יהודה, זה היה שושלת של יהודה, זה עד שהגיע לדוד המלך. לכן, האמונה הזאת, זה העבודה של ספירת העומר. העבודה של ימי ספירת העומר וקריאת ים סוף, היה ביום השישי של ספירת העומר. אז כתוב בספרים הקדושים, רבנו ארי אומר, זה יום של קטנות גדולה מאוד בספירת העומר, לכן היה את כל הניסיון הזה לעם ישראל, ונחשון בן עמינדב זכה לעשות את בזכותו נעשו הניסים האלה לעם ישראל. אז העבודה שלנו בימים האלה, שאם אדם רואה, זהו, הכל נחרב, אין לי פרנסה, אין לי שלום בית, אין לי חינוך ילדים, אין לי את עצמי, עם עצמי אני לא מסתדר, לא מסתדר עם אף אחד בעולם, הכל נחרב, הכל מתמוטט, אז בסדר, הכל התמוטט, באותו רגע תלך לישון, כי בזמנים כאלה הכי כדאי ללכת לישון, אבל לפני שאתה הולך לישון, לפני שאתה נרדם, תגיד לקדוש ברוך הוא, אני מאמין באמונה שלמה שאתה תושיע אותי. למה אני מאמין שאתה תושיע אותי? כי לפני שבראת את העולם, אמרת, אני לעולם יושיע כל יהודי. ברגע שאדם אומר את זה, אז באותו רגע הוא מתחיל לראות את כל הישועות שלו. כי זה היה הניסיון, זה היה הניסיון של קריאת ים סוף. אז אומר רבנו אריה הקדוש, שבזמנים האלה, של ספירת העומר, זה העבודה בין אדם למקום. העבודה בין אדם למקום. היצר הרע יש לו כוח גדול מאוד, יש לו כוח גדול מאוד, להמציא מציאויות. צריך לדעת, היצר הרע ממציא מציאויות. ואתה רואה בעיניים, אתה הולך לחכמים, ואתם יושבים ביחד, מנתחים את זה עם השכל הכי גדול בעולם, אתם רואים מציאות. והמציאות הזאת זה ציור של היצר הרע. זה הכל הוא ימציא את זה. למה? כדי להפיל אותך לפחדים. ואיפה ראינו כזה דבר? אז ראינו דבר פלא. כשמשה רבנו הלך לקבל את הלוחות הראשונים, אחרי 40 יום הוא היה צריך להביא לעם ישראל את הלוחות. אם הוא היה מביא את הלוחות ולא היה חטא העגל, באותו יום היה התיקון הנצחי. זה היה נגמר, כל התיקון של העולם היה מגיע. רק משה רבנו צריך לתת את הלוחות לעם ישראל. מה היצר הרע הראה לעם ישראל באותו יום? מה הוא הראה להם בבוקר? הוא הראה להם הלוויה של משה רבנו בשמיים. אבל עכשיו, אם היו רואים את זה בשלושה בני אדם, 10 בני אדם, 20, היינו יכולים להגיד, בסדר, אדמים, אתה יודע, דמיונות. 20 בני אדם יכול, עם שלם, 60 ריבו, 600 אלף גברים, ראו בעיניים שלהם את ההלוויה של משה רבנו בשמיים. עכשיו מתחילים לדבר אחד עם השני, מה יותר אמיתי מזה? מה יכול להיות יותר אמיתי מזה? מילא, אני מדומיין. השכן שלי, חבר שלי גם מדומיין. אנחנו תמיד יש לנו דמיונות ביחד. אבל 600 אלף איש מדומיינים? מה האמת? כן, 600 אלף איש מדומיינים. זה, יש ליצר הרע, כוח להראות לך שהמציאות הזאת היא כל כך אמיתית, זהו, אין תקווה. אתה לא מבין, הכל נחב. משה רבנו, הנה, אתה רואה את ההלוויה שלו. זהו, אין משה רבנו. ומשה רבנו כבר בדרך. אם הלוחות הוא בדרך, והיצר הרע מראה לעם ישראל את ההלוויה שלו. מפה, שמעתי פעם בשם אחד הצדיקים שהוא אמר, מפה אנחנו רואים איזה כוח גדול יש ליצר הרע לעטות את האדם. לנו, ללימוד שלנו, אנחנו צריכים להבין, הוא רוצה להפחיד אותנו, להציב אותנו, לייאש אותנו, לדחדך אותנו, והוא מראה לנו ציור, אתה לא רואה ש... אין, תלך לחכם הכי גדול, הוא יסכים איתך, זהו, הכל פה אבוד, אתה לא רואה, זה מציאות אבודה. ברגע
שאתה אומר בסדר, אני רואה, אתה צודק, אני רואה מציאות עבודה. אצל הקדוש ברוך הוא אין מציאות ואין עבוד אצל הקדוש ברוך הוא. רק האדם חושב את זה, באותו רגע הוא יראה בעיניים, בעיניים אדם יראה ניסים. לפני כמה חודשים סיפר לי ידיד, אמר, עבר את המצב הזה, ממש עבר כזה מצב, הוא אומר, ראיתי את הכל, הכל נחרב. הלכתי למיטה, אבל ברוך השם הוא ברסלבר, הולך להתבודד, ולומד ליקוטי הלכות, אז לפני הוא אמר, זהו, אני כבר אין לי, אפילו לא היה לי כוח, לא, לא היה לי כוח להיות ער, בכל הצרות שהקיפו אותי בכל עבר. הלכתי לישון, רק מה, הלכתי, לפני שנרדמתי, אמרתי לקדוש ברוך הוא, אני מאמין באמונה שלמה, שברגע אחד אתה יכול להושיע אותי. זה סיפור אמיתי, סיפור אמיתי. הוא אמר לי, תוך 10 דקות, הוא אומר, תוך 10 דקות, פתאום אני מרגש שאני פשוט קופץ מהמיטה, המיטה זורקת אותי, וכמה טלפונים, כל הבעיות בתוך כמה דקות נפטר הכל. הכל הישועות שלנו נמצאות במרחק הכי קרוב אלינו. רק מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אל תיראו, התייצבו ויראו את ישועת השם היום, אשר יעשה לכם היום. האדם רק מתחזק באמונה הזאת. אז זה אומרים תלמידי רבנו ארי, שבימים האלה של ספירת העומר, יש את הנקודה הזאת של מעבירים אותנו קטנות, ואנחנו צריכים להתחבר. אדם, אתה בקטנות, תעלה לכתר. בעתיקה תעלי המילטה, תעלה ישר לכתר. מה זה לעלות לכתר? לעלות לכתר זה להגיד, אני לא יודע כלום, אני לא מבין כלום, הכל נחרב, אצל הקדוש ברוך הוא אין חורבן, ברגע אחד הוא יכול להושיע אותי. אתה אומר את זה או חושב את זה, באותו רגע אתה בכתר. ואז מיד אתה רואה את כל הישועות. זה עוד נקודה אחת של העבודה של ספירת העומר. זה להתחזק מאוד בנקודה הזאת, בכל הקטנות שתעבור עלינו. בעזרת השם, אני מאמין שלא תעבור על אף אחד קטנות. בעזרת השם, מעכשיו יהיה לנו רק גדלות. אבל אם תפגשו, אתם יודעים, איזה יהודי, אולי בחוץ לארץ, הוא יתקשר אליכם, יגיד לכם שיש עליו איזה קטנות, אז תגידו, תחזקו אותו בזה. בארץ ישראל כבר לא יהיה קטנות בעזרת השם. נקודה נוספת של ימי העומר, וזה ההתחברות וההתקשרות עם הצדיקים. יש, קצת נסביר את הנקודה, הזאת של ההתחברות עם הצדיקים. בשביעי של פסח, שהיה אתמול, אז יש מנהג בחסידות לספר את סיפור הנסיעה של הבעל שם טוב לארץ ישראל. הבעל שם טוב רצה מאוד מאוד להגיע לארץ ישראל. אז מה היה הרצון של הבעל שם טוב? ידוע, היה לו התקשרות רוחנית עם אור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש, בכל דור ודור, יש צדיק אחד שהוא משיח בן יוסף, ויש צדיק אחד שהוא משיח בן דוד. אור החיים הקדוש היה משיח בן יוסף, והבעל שם טוב היה משיח בן דוד. ואם הם היו מתחברים ביחד בארץ ישראל, הם היו מביאים את הגאולה. זה אור החיים הקדוש אמר לבעל שם טוב. אז הוא רצה למסור את הנפש להגיע לארץ ישראל. באיסטנבול הוא עבר הרפתקאות, הבעל שם טוב עבר הרפתקאות באיסטנבול, ואמר, מכיוון שהוא ידע שכל הגאולה תלויה בזה, אז הוא אמר, אני לא מסתכל על שום דבר, עלה על אונייה, והתחיל להפליג לארץ ישראל. באמת עוד לא הגיע הזמן. אף על פי שוודאי היה לו רצון אמיתי והכי קדוש בעולם, אבל עוד לא הגיע הזמן, מצד תיקון העולם עוד לא הגיע הזמן. אז מה הקדוש ברוך הוא עשה? לקח לבעל שם טוב את כל המוחים. לקח לו את כל המוחים, הגיעו לזה אי, תפסו אותו שם השודדים, רצו להרוג אותם, קשרו אותם. אז היה איתו גבאי, המשמש שלו, קראו לו רבי הירש. אז רבי הירש אמר לבעל שם טוב, אמר לו, כבוד הרב, אני ראיתי כבר איתך 1,000 אלפי ניסים. אמר לו הבעל שם טוב, אני לא זוכר כלום. כלום אני לא זוכר. אז הוא אמר, מה נעשה? אז הבעל שם טוב אמר לו, תגיד א' ב'. א' ב' יחזיר לי קצת המוחים. כי באותיות, ב' ב' יש קדושה גדולה מאוד. הבעל שם טוב אפילו את א' ב' לא זכר להגיד. אז הוא אמר למשמש, לרבי הירש, תגיד א' ב'. איך שהוא אמר א' ב', חזרו המוחים לבעל שם טוב, ובאמת ניצלו בדרך נס, אבל הבעל שם טוב אמר, אם כך אני רואה שבאמת לא נותנים לי להגיע לארץ ישראל. ואז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, מחילה, אני חוזר. איך שהוא חזר, התחילו ניסים, והם חזרו בחזרה. הכל הסתדר לחזור. הבעל שם טוב רצה, מסר את הנפש, כי הוא ידע שאם הוא יגיע לארץ ישראל, אז הצדיק הזה גדול, כמו הבעל שם טוב היה מגיע לארץ ישראל, אז ההליכה שהוא היה הולך בארץ ישראל, זה נקרא הסוד הדלת אמות של ארץ ישראל. אבינו ארי הקדוש מסביר שיהודי הולך לדבר מצווה בארץ ישראל, בכל דלת אמות, זה 2 מטר, הוא עושה תיקון, הוא עושה ייחוד.
זה לא פשוט. הולכים לבית כנסת, הולכים לשיעור תורה, זה, לא, זה מאוד לא פשוט, הדבר הזה. לכן אם לפעמים שהוא צריך ללכת הרבה ברגל, שלא יצטייר. כנראה שמשמיים צריכים עכשיו הרבה ייחודים, הרבה תיקונים למעלה. אז רק ההליכה ברגל, זה עושה פעולות גדולות מאוד. הבעל שם טוב רצה לעשות איחוד, שזה נקרא איחוד של הליכה דלת עמוד בארץ ישראל, והוא ידע, הוא ידע את הסוד הזה. מי רצה לפניו לעשות את התיקון הזה? משה רבנו. מה משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא? הנגזר עליי להיקבר בחוץ לארץ, בסדר, תן לי ללכת דלת עמוד בארץ ישראל. אבל הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, רב לך, את עושה לדבר עליי, עוד לא הגיע הזמן. כזה צדיק כמו משה רבנו, הבעל שם טוב, הוא אמר לו, עוד לא הגיע הזמן שתעשה את התיקון הזה. כי בתיקון הזה תתגלה תורה שנקראת תורה עתיקה סתימה, זה התורה של המשיח, זה התורה שתתגלה לעתיד לבוא, ועוד לא הגיע הזמן שהתורה הזאת תתגלה. לכן הקדוש ברוך הוא מנע מהבעל שם טוב להגיע לארץ ישראל. אבל כשצדיק מוסר את הנפש, זה לא הולך לאיבוד. מה קרה עם זה? זה עבר לנכד של הבעל שם טוב. זה עבר לרבנו. רבנו עבר דרך מאוד מאוד דומה במסע. רבנו גם הגיע לאיסטנבול, אותו הדרך של הבעל שם טוב. אבל מה אצל הבעל שם טוב? הקדוש ברוך הוא לקח לו את כל המוחין. אז הנכד למד מהסבא. רבנו למד מהסבא. הוא אמר, לפני שהקדוש ברוך הוא ייקח לי את המוחין, אני זורק אותם. ואז הוא עשה את כל המעשי שטות. כל המעשי שטות שהוא עשה באיסטנבול, אז רבנו, זה לא שעכשיו הוא עשה כאילו. צריך לדעת, רבנו אמר את זה בעצמו. אני לא עשיתי כאילו מעשי שטות. זה לא שעכשיו הוא הולך עם שם הוויה, שיביתי השם לנגדי תמיד, ועשה הצגות. אלא רבנו עבד על זה. הוא אמר, עבדתי על זה. לזרוק את כל המוחין, אין לי מוחין, אין לי דעת, השכח מעצמו את התורה, הלך ושיחה, היה שבאבניק באיסטנבול רבנו. רבנו התחיל, עשה שם מציק לאנשים ורב עם אנשים, כמעט הרביצו לו שם באיסטנבול. ממש ירד שם להיות שבאבניק באיסטנבול. אז רבנו ידע סוד, הוא ידע בזה סוד מאוד גדול. מה הסוד? שרבנו בעצם התחפש. צריך לדעת, אנחנו לא יודעים את זה, אבל צדיקים גדולים יודעים לעבוד, על מי לעבוד? על הסמך מהם. הסמך מהם ידע, כזה צדיק יגיע לארץ ישראל, זה הסוף שלי. הוא יעשה כאלה תיקונים, הסמך מהם מפחד מזה. מה עשה רבנו? רבנו התחפש בלי דעת, זרק את כל המוחין, זרק את כל השכל, ירד לכזאת קטנות, עד שהסמך מהם בעצמו לא הכיר אותו. לא הכיר אותו, עלה על האונייה והצליח להגיע לארץ ישראל. שרבנו בעצמו אמר, והיה לי קשה מאוד לחזור לקבל את המוחין. ברגע שרבנו הגיע לארץ ישראל, אז הוא נחת, האונייה נחתה בחיפה, והוא ירד, הוא הלך דלת אמות, ורבנו אמר, דלת אמות, 2 מטר הוא הלך על החוף. רבנו אמר, פעלתי כל מה שרציתי, אפשר לחזור בחזרה. רבנו רצה מיד לעלות על האונייה ולחזור בחזרה לחוץ לארץ. מי שהיה עם רבנו, עכשיו, מה הוא מבין? הוא ידע מה רבנו השיג בדלת אמות האלה? רבנו לא גילה לו. אמר לו, מה עכשיו? אנחנו כמעט מתנו בדרך. עכשיו אתה רוצה, בפחות נראה, נלך לרבי שמעון בר יוחאי, נלך לטבריה, נראה קצת נופים, נכיר קצת את ארץ ישראל. אז רבנו לא התעקש. דרכו של רבנו הייתה לא להתעקש. אז אמר, בסדר, אתה רוצה, אז נטייל קצת בארץ ישראל. נלך לקברות צדיקים. אבל רבנו, בדלת אמות שהוא הלך בחוף של חיפה, הוא פעל כבר את כל מה שהוא רצה. כך הוא אמר, פעלתי כל מה שרציתי. מה הוא פעל רבנו? רבנו פעל את לגלות את התורה עתיקה סתימה. מה באמת התגלה לרבנו, זה אנחנו רק נדע לעתיד לבוא. לעתיד לבוא, בעזרת השם, נשב בישיבה של רבנו, רבנו יעביר שיעור. יש סדרת שיעורים, לא שיעור אחד. הנסיעה לארץ ישראל. רבנו התחיל להסביר לנו את כל הסודות שהיו בכל הדרך. אנחנו אומרים עכשיו משהו. רבנו התחיל להסביר לנו את כל מה שהוא גילה בארץ ישראל. בחייו הוא לא יכל לגלות את זה. הרי היה סיפור, הוא הגיע לטבריה, אז היה בטבריה איזה צדיק מאוד גדול, והצדיק הזה אמר לרבנו, תגיד לי מה השגת שהגעת לארץ ישראל. והוא הבין שרבנו השיג השגות גדולות. אז רבנו אמר לו, אני לא יכול, אבל הוא הפציר בו מאוד, ואז רבנו ראה שאין ברירה, כשמפצירים בצדיק אז הוא צריך לגלות, ולא תמיד זה לטובה. אז הוא הפציר בו מאוד, אז רבנו אמר לו, טוב, אין ברירה, אז הוא התחיל להגיד, איך שרבנו התחיל לגלות לו, הוא אמר לו רק משפט אחד. הוא אמר לו, סוד, 4 רוחות השמיים, מזרח, מערב, צפון ודרום, אתה מכיר? אז הוא אמר לו, לא. אז רבנו רצה להתחיל לדבר על זה, ופתאום הפה שלו התחיל להקיא דם.
אז הצדיק הזה כל כך נבהל, אמר לרבנו, אני מבקש לך סליחה ומכילה, אל תגיד לי שום דבר, אל תגלה לי שום דבר, רק שתהיה בריא. פחד שיקרה איזה נזק לרבנו. אז רבנו גילה, התגלתה לו התורה הזאת. וכל התורות שיש לנו מרבנו, זה אחרי הנסיעה לארץ ישראל. אז דבר, אנחנו לא יודעים. מה רבנו גילה, אנחנו לא יודעים. אבל דבר אחד, רבנו גילה לנו. רבנו ראה, על זה רבי נתן כותב, בעלים לתרופה, את כל הנשמות שצריכות לבוא לעולם, את כל התיקונים שלהם, עד ביאת משיח צדקנו. רבנו ראה, פלוני ירד לכאן, וזה יעבור כאן, וזה יסתובב פה, את כל הסיבובים, את כל מה שקורה לנו. מה עשה רבנו? בגילוי. רבנו ירד בתורה, בהשגה, ירד לכל המקומות האלה, ובכל מקום, בכל בור, ראה אין ספור בורות, שהנשמות הולכות לרדת אליהם. אז בכל בור, מה הוא עשה? הוא השאיר נר עם, עם קופסת גפורים. זה הכל, נר וקופסת גפורים. עכשיו יהודי יורד לתוך בור, בהתחלה הוא בעלם, הוא לא יודע איפה הוא נמצא, 10, 15, 20 שנה הוא בעלם, אבל אחר כך הוא מתחיל לחפש, לראות מה זה החושך הזה. אז הוא מתחיל למשש עם הידיים, פתאום הוא רואה קופסת גפורים. הוא אומר, פלא, יש פה קופסת גפורים. אז הוא מתחיל לזה, הוא מדליק את הקופסת, הוא מדליק גפור, מה הוא רואה? פתאום הוא רואה, יש פה גם נר, הוא מדליק את הנר. פתאום מתחיל להיות לו אור במקום שבו הוא נמצא. או שהוא רואה אור, שהוא מתחיל להעיר את הבור, פתאום הוא רואה, יש פה גם סולם חבלים. פלא, מי עשה את זה? אני נפלתי פה, חשבתי שאני לבד, אף אחד לא, חשבתי שזהו, אין תקווה. אז פתאום הוא רואה, יש פה נר, יש פה קופסת גפורים, יש פה סולם חבלים, הוא מתחיל לטפס על הסולם חבלים. אז זה התורה שרבנו גילה. הרבנו גילה כזאת תורה שהוא הכין נרות עם קופסת גפורים ועם סולם חבלים בכל הבורות שיש בעולם. אין בור בעולם שרבנו כבר לא הכין שם את הקופסת גפורים, את הנר ואת הסולם חבלים. שרבנו גילה את זה, את התורה הזאת, וחזר, מה רבנו אמר? אז רבנו אמר את המשפט הידוע, אין שום יוש בעולם כלל. למה? הוא אמר, אני יודע, אתם תתייאשו, אתם תיפלו לבורות, אתם עוד לא יודעים איזה בורות, הולכים ליפול, אבל אתם תיפלו לבורות, אתם תתייאשו. אני יודע שאין יוש, למה? הכנתי לכם שם כבר קופסת גפורים, נר וסולם חבלים. וזה התורה, זה האור, שהצדיק העיר, הכין בתורה שלו, בעבודה הרוחנית שלו, שאנחנו לא יודעים, שלא משיגים אותה, אבל לכל נשמה יהודית. לכל נשמה יהודית, ואם יבוא אליכם בן אדם ויגיד, תשמע, בסדר, רבי נחמן יכול לעזור לכל הנשמות, לאחד כמוני הוא לא יכול לעזור, תגיד לו, טוב, בסדר, לא מצאת את הקופסת גפורים. תמשיך לבשש, תתחיל לעשות ככה בידיים, תלו אותי בידיים, בבית איפה שאתה נמצא, בעבודה איפה שאתה נמצא, אולי תלך לפרדס, תחפש קופסת גפורים. אם תעשה ככה תנועות כאלה מהידיים, אתה תמצא. פתאום תראה. וזה סוד מאוד גדול. זה סוד מאוד גדול שאנחנו מתחברים עם הצדיק, הנשמה של הצדיק מתחילה להעיר לנו. מתחילה להעיר לנו. הזוהר הקדוש אומר, סליחה, רבנו ארי קדוש כותב בספר שנקרא שער רוח הקודש, בהקדמה הוא כותב, וחס ושלום, וחס וחלילה, לחשוב שהצדיק אחרי פטירתו מפסיק מעבודתו. ככה, אבל זה הלשון שלו. אלא אחרי פטירתו הוא עוסק בתיקון נשמות ישראל, הוא עוסק בתפילות וכוונות וייחודים הרבה יותר מאשר בחייו. הצדיק חי וקיים, הצדיק חי וקיים. ברגע שאנחנו מתחברים עם הצדיק, אז הצדיק מאיר לנשמה שלנו את הנרות האלה, את האורות האלה. מכיוון שבחייו הוא כבר גילה כזאת תורה להאיר לכל מקום, זה הסוד של הנרות, הוא כבר בחייו גילה את זה. עכשיו, ברגע שאדם אומר, הרי אני מקשר את עצמי, הרי אני מחבר את עצמי, פתאום אנחנו לא שמים לב לזה. זה נקרא משיח בא בהיסח הדעת. אנחנו לא שמים לב לזה, אבל הנשמה שלנו משתנית. איך אפשר לראות את זה? לפני כמה זמן בא אליי מישהו, שאני יודע, סיפרו לי איפה הוא היה. איפה היה כמה, לא הרבה זמן לפני זה. השם יעזור, לא הרבה אנשים היו רוצים לפגוש אותו לבד, את הבן אדם הזה. אז הוא בא לשאול אותי איזו שאלה. אז התפתחה שיחה. הוא דיבר כאלה דיבורים, כאלה דיבורים של אמונה, כאלה דיבורים של יראת שמיים, שמאיפה אתה, רציתי לשאול אותו, לא שאלתי אותו, לא לפגוע בו, לא להליב אותו. אבל שרציתי לשאול אותו, מאיפה אתה יודע את כל הדיבורים האלה? מה זה, אדמו"רים מדברים כאלה דיבורים של אמונה. יש כאלה טישים. אדמו"רים, תלך לטישים, תראה, מה שהוא דיבר, זה אדמו"רים בטישים מדברים את הדיבורים האלה. מאיפה הוא יודע את זה? זה הנר שהצדיק הכין לו. הנר זה אור רוחני שהנשמה של האדם מקבלת. אנחנו לא שמים לב
אנחנו לא שמים לב, אדם נוסע לאומן, אדם מתחיל ללמוד את התורה של הצדיק, קצת עושה התבודדות, פתאום הנשמה מקבלת כזה השגות, כזה תורה, רק הדרך היא שזה בא בהיסח הדעת. לא שמים לב לזה. זה סוד מאוד גדול, לא שמים לב לזה. פתאום, רק האדם ימשיך. צא עוד פעם, תתחזק עוד שיעור, תלך לדעשה עוד שיחת חברים, ולאט לאט הנשמה של האדם מתהפכת לגמרי. מתהפכת לגמרי, האדם בעצמו לא שם לב. למה לא שם לב? כי משיח בא בהיסח הדעת. זה האור של המשיח, זה אור של גאולה, זה בא בהיסח הדעת. הנשמה מתהפכת. עכשיו, בימי ספירת העומר, זה ימים מאוד גדולים להתחברות ולהתקשרות עם הצדיק. זה כתוב בתורה. עכשיו, עם ישראל, מה זכה להשיג על ים סוף? זה הכל, קריאת ים סוף אמרנו, זה ימי העומר. מה הוא זכה להשיג בקריאת ים סוף? שראו את כל הניסים, ויאמינו בשם ובמשה עבדו. אז זה שתי דרגות. השיגו את האמונה בקדוש ברוך הוא, אבל השיגו גם את האמונה בהתקשרות בצדיק. זה מה שעם ישראל זכה להשיג, שזכו להשיג מראות של נבואה, מדרגות של נבואה, זכו להשיג את האמונה בקדוש ברוך הוא, והתחברות חדשה עם הצדיק. אז זה הימים של ספירת העומר. זה הימים של ספירת העומר, וזה השלוש עבודות שיש לנו. כמו שאמרנו, להיזהר מאוד מהקפדות. מי שמרגיש שהוא חייב להקפיד, מותר להקפיד. אחרי שבועות, זה כמו חמץ. בפסח אסור היה לנו לאכול חמץ, עכשיו מותר לאכול חמץ. בימי העומר אסור להקפיד, אחרי העומר מותר להקפיד. יכול להיות שאפילו אדרבה, זה יהיה מצווה להקפיד, לריב, אתם יכולים לקרוא לחברים, לחסל חשבונות, אין בעיה, רק לא בספירת העומר. ספירת העומר זה כמו חמץ, לשמור על זה. זו הנקודה הראשונה, הנקודה השנייה זה לזכור את האמונה, את האמונה בקטנות, ככל שאדם יורד יותר לקטנות, שיעלה יותר לכתר, לסוד עתיקה. זה הזוהר הקדוש אומר. תעלו לכתר. מה זה לעלות לכתר? לעלות לכתר זה להגיד, אני לא מבין כלום, אני לא יודע כלום, אבל אני יודע שהקדוש ברוך הוא יושיע אותי. זה נקרא, כשאדם אומר את זה, עכשיו זה הזוהר אומר, בעתיקה תעלי המילתא. אתה עלית לסוד הכתר בדיבור הזה, כי אתה זורק את כל השכל. והנקודה השלישית זה ההתחברות עם הצדיק. אני רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לעבור את ימי העומר ולתקן אותם ולקבל את התורה. אמן.